בקו האחרון שיצא לי לעשות באזור צופין, קלקיליה, תפסתי בגלל הרבה סיבות, אבל בעיקר בגלל שאני מדבר ערבית, יצא לי לתפוס, להיות מפקד מחסום חקלאי, מחסום שהיום הוא כבר זיכרונו לברכה, או לקללה, מחסום רס עטיה, שחיבר שני כפרים, רס עטיה ורס עטירה. עכשיו, זה היה הציר תנועה פחות או יותר היחיד של תושבי רס עטירה, שנשארה בצד הלא נכון של הגדר מבחינתם, בצד הישראלי. הציר היחידי של הגעה לעיר המרכזית, לקלקיליה. עכשיו, אם הם רצו להגיע לקלקיליה שלא דרך הציר הזה, זה היה מדובר בנסיעה של כמעט 30 קילומטר, 3/4 שעה נסיעה, וקפיצה בכל מיני צירי אפר ונתיבים לא נתיבים לכיוון העיר. עכשיו, המחסום הזה, אחד מהחוקים שאפיינו אותו היה שעות מעבר, לפחות בתקופה שאני הייתי בו. היו שעות מסוימות של פועלים בבוקר המוקדם, היו שעות אחריהם של ילדי בתי ספר. בית הספר היה דווקא ברס עטירה, בכפר שנמצא בצד הישראלי של הגדר. אז ילדי רס עטירה היו צריכים לעבור יחד עם סגל ההוראה לבית הספר, והיו שעות מסוימות. עכשיו, ההוראה הברורה הייתה לא להעביר אף אחד בשעות שהם לא, היו שעות מעבר כלליות למי שהיה רוצה לעבור. משפחות, שלוש משפחות שמחולקות בשני כפרים. אז משפחות, סתם אנשים, סוחרים וכולי, היו יכולים לעבור שלא באישור, אנשים שאין להם אישור מעבר קבוע שם, רק בשעות מסוימות. ביום אחד, הסיפור הוא שתמיד נוצרו פקקים. כלומר, עצם המעבר במחסום בשביל מכונית הייתה תמיד כרוכה בעמידה בפקק. יום אחד מצאנו את עצמנו עם הכביש שמגיע מרס עטירה, פקק תנועה ארוך של 200-300 מטר, שבסופו הגיע אמבולנס. ציר התנועה כולו הוא רוחב של אמבולנס פחות או יותר. אמבולנס מגיע לנו מרס עטירה ורוצה לעבור. עכשיו, ציר התנועה הוא מין שקע כזה באדמה, הוא לא יכול לעקוף את כולם ולהגיע למחסום, הוא היה צריך לחכות ולראות מה אנחנו יכולים לעשות, איך אנחנו יכולים להעביר את כל הפקק תנועה שלפניו. אנחנו לא יכולנו להעביר. ולא יכולתי לתת לו לעבור, לא היה לי שום דרך, זאת אומרת, היה מדובר בעשרות רכבים לפניו. עכשיו, רץ אלינו פרמדיק ואומר לי, תשמע, יש לי פה בן אדם שנפל מסולם, מתקין מזגנים, שנפל מסולם ונחרטה לו הרגל. והבן אדם משפריץ להם דם עם רגל בקרח בתוך האמבולנס מאחורה. הבן אדם משפריץ להם דם וחייב לעבור. אז זה או להעביר אותו ולהגיע תוך 3-4 דקות לבית חולים המרכזי בקלקיליה, או לשלוח אותם להזזל פחות או יותר, לנסיעה של 3/4 שעה בכבישים, בכבישי אפר בדרך לקלקיליה. זה היה פחות או יותר הפעם הראשונה שתפסתי עצמי ואמרתי, הבן אדם הזה עובר פה. להזזל כל הכללים, כל החוקים, כל הפקודות, הבן אדם הזה עובר פה, לא משנה איך. מה שיצא בסופו של דבר, העברנו את ה... כמובן לא היינו יכולים לפתוח את הפקק, כי זה כבר היה להפר עשרות פעמים את הפקודה, ואני רציתי להעביר את הבן אדם. אבל מה שסגרנו בסוף איתם זה שהפרמדיקים יחד איתנו מיסו את הבן אדם על מריצה, את הבן אדם שמשפריץ דם, ולקחנו את הצידנית עם הקרח והרגל שלו, ופשוט הובלנו אותם במטע זיתים, את הבן אדם על מריצה ואת הרגל שלו עליו, הובלנו אותם איזה 300 מטר במטע זיתים, הורדנו אותם והמסנו אותו על מין טרנזיט ישנה כזאת, בצד השני של המחסום, העברנו אותו ברגל את המחסום, כדי לעשות את המשחק העדין הזה שבין הפקודות לבין הצורך שהבן אדם באמת יגיע לבית חולים. זה היה באמת הפעם הראשונה, אני חושב, שתפסתי את עצמי ואמרתי, מה קרה פה? זאת אומרת, עוברת בך צמרמורת ואתה לא יכול לתת לעצמך תשובה מה בדיוק קרה פה כרגע במחסום.